צינור, קודם כל, זה מעין פלא טבע, אתה מתחת למים ועדיין נושם אוויר. זה נחשב לגל היפה ביותר בעולם, הגל של חוף צ'ופו בטהיטי. ענת לליאור פגשה בו לראשונה לפני חודשיים במאי, במסגרת ההכנות שלה לאולימפיאדה בפריז. פשוט הוא בא בדיוק אליי והייתי בביקור המושלם, והמקומי אמר לי, תחתרי, כולם צעקו לי, גו! והלכתי וזה היה הצינור הכי טוב שכאילו היה לי באותו היום. זה לא סתם שענת מדברת על הגלים בטהיטי בנשימה עצורה. תחרות גלישת הגלים באולימפיאדה לא תקרה בפריז או בחוף כלשהו בצרפת, אלא ממש פה, בחוף צ'ופו בטהיטי, כשהמרוץ למדליה יתחיל ביום ראשון. זה גל חלומי, במקום חלומי, בטהיטי, שאני ברת מזל לגלוש אותו עם עוד 3 אנשים במקצה. היסטורי, גל מפחיד מאוד. הוא יכול להגיע לגבהים ולעוצמות של טון. לגולשת שגדלה בחופי תל אביב, הגלים של טהיטי הם חוויה מעולם אחר, תרתי משמע. אלה לא רק הגלים היפים ביותר, אלא גם המפחידים ביותר. הם יכולים להטיס אותך לשמיים באקסטאזה, או לרסק אותך על הריף, בבכי. אני בלחץ, אני לא אשקר שאני בלחץ. אני קצת מפחדת כי זה גל מאיים, אבל מאוד מאוד מרגש, בו זמנית. באותו מחנה אימון שאותו קיימה במאי, אחרי שבועיים של גלישה נפצעה, פציעה מלחיצה ברגל. נפלתי בחלק העליון של הגל, והגל לקח אותי ישירות על הגלשן, במקרה הגלשן חיכה לי שם, ונפלתי ישר על הסנפיר, ממש הוא נכנס לי לתוך הכף רגל, ופצע אותי, היו לי 6 תפרים. תחילה היה חשש שהפציעה בכף הרגל תמנע ממנה את ההשתתפות. אך למזלה הנזק לא היה חמור עד כדי כך. הבית. יאללה. הבה נתחיל. יאללה. אדרנלין יש לו פקטור מאוד מאוד גדול. אתה כל כך מפחד, אתה נכנס מפוחד למים, אתה תופס את הגל מפוחד, אתה נופל מפוחד, הכל בפחד, וזה מלווה אותך הרבה אדרנלין, והאדרנלין גם מעלים את הכאב. כאלה גולשת גלים אולימפית, אחת ממערכות היחסים העמוקות והחשובות ביותר של ענת, היא עם הפיזיותרפיסט שלה. הפציעה שלה בטהיטי הזניקה אותה למרפאה של דין. היא באמת אחת האנשים והמטופלים שהכי כיף לעבוד איתם, כי היא שואפת למצוינות, והיא שואפת גם לעשות את מה שצריך. זה בדרך כלל לא כל כך נהוג בספורט ישראלי, כי אנחנו כישראלים אוהבים לעגל פינות, ואני בתור מטפל לא אוהב להגיד פינות בכלל, וגם בתור בן אדם, והיא גם. אז יש לנו בעצם קו שהוא מאוד יקי, שכל תוכנית היא עושה. מבחינתי, זה הרווח הכי גדול, שיש לך ספורטאי שהוא מוכן להקריב הכל. את דין הפיזיותרפיסט היא הכירה אחרי שלא הצליחה להשתקם מפציעות חוזרות ונשנות שהתחילו כבר באולימפיאדת טוקיו, שבה השתתפה לפני 3 שנים. נעלמתי משתי עונות בגלל 2 פציעות. זה הרבה זמן והרבה תסכול, והרבה זמן שאני מבלה בארץ גם לא גולשת, זה קשה. ענת התאהבה בגלישה כבר בגיל 5 ונרשמה לחוג בבית ספר לגלישה ליד הבית. בענף שנשלט בידי גברים, הבינו מהר מאוד שיש כאן כישרון גדול ואמביציה בלתי מתפשרת. מהגל הראשון שהיא תפסה, אני אמרתי להורים שלה שיש פה כישרון שהוא משהו שהוא לא רגיל, ובאמת הכישרון הזה התממש בצורה כזאת שכבר בשנים הראשונות היא התחילה להתחרות. מאז גיל 12 ענת היא אלופת ישראל הבלתי מעוררת. כשהיא הייתה בת 12, היא הייתה כבר אלופת ישראל בגלישה, אולי בתחרות הראשונה או השנייה שהיא הייתה בסבב הישראלי, כאשר מאחוריה הייתה במקום השני בחורה בת 33, שאחרי התחרות הזאת היא הבינה שאין לה יותר מקום בגלישה התחרותית ופרשה. נראה לי מה שעזר זה שהייתי גם בסביבה של גברים שדחפתי להיות יותר טובה מהם. ובסופו של דבר, אני לא אומרת שאני יותר טובה מרוב הגברים פה, אבל אני כיום הדמות הכי מצליחה. ואני בטוחה שיהיו יותר טובים ממני, כי זה עולם שבאמת רק מתפתח לאט לאט. האם אני מרגישה את זה שאני אישה? ברור, חד משמעית. כשהיא לא מסתובבת בעולם, מתחרות לתחרות, מאימון לאימון, היא גולשת כאן, קרוב לבית, בתל אביב. אני מוצאת את עצמי הולכת לים, גם אם לא לגלוש,
זה חלק מהאופי התל אביבי שלי גם. אני גרה ממש מרחק הליכה מהים, אפשר לראות את הים מהמרפסת שלי. ככה גדלתי. חברים שלי אוהבי ים, אנחנו עם גלים, יורדים לים, לוקחים כדור, משחקים קצת על החוף. היא בת 24, גרה אצל ההורים, מתפרנסת כמקצוענית מהוועד האולימפי ומהספונסרים, נותני החסויות שתומכים. כן, קשה לי עם הוויתורים, אני לא משקרת, אני כבר בת 24. החוסר בבית, החוסר בחיי חברה לפעמים. הספורט שאני עושה הוא ספורט יחידני, והוא מאוד מאוד טוטלי, אגואיסטי, זה הכל תלוי בי, ואני קובעת מה ואיפה ואיך. עם העובדה שאני הראשונה שעושה את זה בארץ, והראשונה שמגדירה את הכללים, ויש עם זה הרבה לחץ. סתם היום נגיד באתם, ביום שאני קצת פחות יש לי כוח להכל, פחות יש לי כוח להיות חדה על הדברים, ופחות יש לי כוח לחייך ולהגיד שטוב לי כל הזמן, כי לא טוב לי כל הזמן, כמו כל בן אדם. הבית שלה חי ונושם גלישה. אחיה עידו ואחותה נועה גולשים. האבא יוחאי מנהל לה את הקריירה, כך שיש תמיכה מלאה בעיסוק התובעני והיקר. אבא שלי הוא זה שהיה פה בשביל לשים את החותם שלי ולעזור לי להרים את הכל בנוגע להרבה מאוד דברים אחרים. אני מוקפת באנשים טובים היום שממש נותנים לי את הביטחון. לפני 3 שנים, דווקא בשיא הקריירה שלה באולימפיאדת טוקיו, עברה ענת את אחד המשברים הגדולים שלה. באולימפיאדה הקודמת התקשיתי עם האוכל, מה שנקרא הפרעת אכילה. הגעתי למצב שאני מאוד מאוד רזה בטוקיו. הייתי אפילו קצת מריבה את עצמי מהלחץ, הייתי מקיאה לפעמים. זה הכניס אותי ללחץ, וזה היה המענה לאכול. זה היה המענה הלא בריא. היא חזרה מטוקיו שבורה, ובגלל פציעות חוזרות ונשנות לא גלשה יותר משנה. בתקופה הזאת למדה על עצמה דברים אחרים. אני יוצאת גם עם בנים וגם עם בנות. אני לא כמו גבר, נגיד, יראה איזה בחורה ברחוב, אני אמשך אליה וירצה להיות איתה. זה לא עושה לי את זה. אני מכירה את האנשים, אני נמשכת לאישיות. את הימים לפני מסע האימונים בטאיטי, היא העבירה בעיקר עם בת הזוג שלה בחודשים האחרונים טופז, שאת עולם הגלישה היא מכירה בעיקר דרך ענת. איך אבל זה נמדד כאילו, נגיד עכשיו אני יודעת אז הנה, נגיד פה, את רואה כמה שהוא בא מעמוק יותר, מאחורי הגל, כמה עמוק הוא היה, כמה הוא היה מאחורי הקצב. טופז היא פשוט קסם. מיוחדת. פשוט קסם. מאוד מיוחדת, היא ממש חלק מהמשפחה. לא רק אני מאוהבת בה, גם כל המשפחה. היא אחת החברות הטובות שלי. בדיוק. זה בעיקר קרה שחזרתי לארץ ובאמת היה לי חצי שנה להשתקם. זה היה לי פשוט זמן יותר לעצמי, וברגע שהיה לי יותר זמן לעצמי, היה לי יותר זמן להכיר את עצמי. ברגעים הטובים והפחות טובים. ויצא שאני הבנתי גם עוד משהו על עצמי. נשים זה היה מאוד יפה. קח את זה לאן שאתה רוצה. לא, די, שקט. מנסה לסגור נושא, את מוסיפה עוד משהו. היא מתה לסגור את הנושא. רואים שאת לא... ואני אומר, טובה, תמשיכי, נועה. לא נורא, היא לא מתבאסת. אבל מה את מתבאסת, תגידי? לא מתבאסת, אני פשוט סוגרת לכם נושא וממשיכה לעבוד, יש לכם ארוחת צהריים, יאללה. נועה לא מתורגלת כמוני. אני ממש לא מתורגלת כמוה. ענת היא הגולשת הישראלית המקצוענית היחידה. במהלך השנה היא מתחרה בתחרויות בינלאומיות ונחשבת לאחת הגולשות המבטיחות בדרג השני. מנגדים את הגלישה שלך בתוך הצינור. זה לא הביצוע שלך על הגל. זה בחירת הגלים, גובה הגל, כמה עמוק היית בתוך הגל. אבל אני די טובה בזה, האמת, באופן מפתיע. כדי להגיע לשלבי הנוקאוט של רבע הגמר, חצי גמר וגמר, ענת תצטרך לעבור 3 סיבובים מוקדמים. בתחרות הולכות להתחרות 24 בנות, 8 מקצים, וכל מקצה 3 מתחרים. המקום הראשון מדלג על שלב, והמקום השני והשלישי בסיבוב אלימיניישן. וגם אצלנו הולך להיות קרב על מדליה ארד, קרב על מדליה כסף. בשבוע שעבר ארזה ענת 2 מזוודות, ויחד עם נועה וטופז עלתה על המטוס בדרך לאולימפיאדה השנייה שלה. זו תקופה מאתגרת. אנחנו חושבים הרבה גם על חטופים, חיילים, נפגעים, משפחות, זה כל הזמן בלב. ובשביל זה יש עוד דרייב להביא הישג. והישג שיהיה בשביל שכולנו נרגיש טוב יותר. במדליה? ברור, אין לי ספק. אבל גם לא כזה מבינה בגלישה. היי, אל תזלזלי, אבל מותר לי להאמין בך.
אני מאמינה בה. מבחינתה של ענת, לטהיטי 2024 היא מגיעה בוגרת יותר, שלמה יותר, מחושלת יותר. היא לא מתביישת לפנטז גם על פודיום. אז החוויה הזאת שיש לי פה, נגיד עכשיו, ל-2024, היא, נקרא לזה חוויה מתקנת, חוויה הרבה יותר בריאה, אני בן אדם אחר, אני בוגרת יותר.